שלום וברכה. אם תקבלו את התורה, מוטב, ואם לאו, שם תהא קבורתכם. הגמרא במסכת פסחים אומרת שרב יוסף ביום שבועות אמר, הכינו לי עגל משולש, עגל שלישי לבטן, שנולד השלישי, שהוא המובחר ביותר. אמר רב יוסף, אם לא יום זה שגרם, כמה יוסף יש בשוק? רש"י פירש, אם לא אותו יום של מתן תורה שבשל כך זכיתי ללמוד תורה, דקה גרים שנתרוממתי, כמה יוסף איכה בשוקה. הרי יש הרבה אנשים בשוק ששמם יוסף. ואז, מה היה ההבדל ביני לבינם? ויש לשאול, מדוע דווקא בחג השבועות ביקש רב יוסף שיכינו לו עגלה משולשת? מדוע בפסח ובסוכות הוא לא ביקש? מה המיוחד בחג השבועות? יתרה מזו, למה אמר רב יוסף, אם לא היום הזה שגרם? למה לא אמר מפורשות, אם לא היום של מתן תורה, שבשל כך זכיתי ללמוד תורה, הייתי חלק מהרבה יוספים בשוק, ולא הייתי זוכה להיות רב יוסף. ועוד יש לשאול, לכאורה חג השבועות מבין שלושת הרגלים הוא החשוב ביותר. מדוע? ההלכה אומרת, אדם שמלווה תלמיד חכם ילך משמאלו של התלמיד חכם, ואם שניים מלווים תלמיד חכם ילכו משני צידי התלמיד חכם, והוא הולך באמצע. אם נדמה זאת לשלושת הרגלים, נמצא שחג הפסח הוא הראשון, וחג הסוכות הוא המלווה השני, ובאמצע חג השבועות שבו ניתנה התורה, נמצא כחג השבועות ובבחינת תלמיד חכם, והוא החשוב מבין שלושת הרגלים. אם כן, מדוע אין לו חול המועד כפסח וסוכות והוא רק יום אחד? ניתן להסביר זאת על ידי מעשה ברב קהילה שכינס מספר בחורים מאורסים לקראת נישואיהם להדרכת חתנים לקראת עתידם. כיצד זוכים לבנות בית יהודי מושתת על אדני התורה, ואיך יש להתנהג עם האישה. ובין לבין הביא בפניהם את דברי הגמרא במסכת שבת שאומרת על הפסוק, והתייצבו בתחתית ההר. אמר עבדי ממלמד שכפה עליהם הר כגיגית ואמר להם, אם תקבלו את התורה, מוטב, ואם לאו, שם תהא קבורתכם. שאל הרב, הרי עם ישראל עמדו בתחתית ההר. היה צריך לומר להם, אם תקבלו את התורה, מוטב, ואם לאו, כאן תהא קבורתכם. למה אמר שם תהא קבורתכם? אז הרב הסביר זאת בסיפור על יהודי עני מרוד שהיו לו 10 ילדים. 3 הבנות הראשונות בגרו והיו מעוכבות נישואים. אין דורש ואין שואל. התברר שהאבא הזה היה עני מרוד, ולא מכנס אחד בלבד לימות השבוע, ומכנס אחד לכבוד שבתות וחגים. במכנס הבודד ששימש אותו בימות החול, היו תלאים רבים, וכל תלאי בצבע שונה, כך שהמכנס היה נראה ממש מגוחך. מי יבקש להשתדך עם אדם כזה? יום אחד הגיע עני לרב ותינה את צרתו ושאל, כבוד הרב, מה עליי לעשות? בנותיי בגרו, אני רוצה לחתן אותם, ובינתיים אין שום הצעות שידוכים. הסתכל עליו הרב ואמר לו, תראה איך אתה נראה, ממש מצחיק. מי ירצה להשתדך איתך? אתה צריך לקנות מכנסיים נורמליות, סבירות ולהיראות כאדם מהיישוב. כבוד הרב, אין לי כסף. אמר לו הרב, יש חנויות שמוכרות יד שנייה, תקנה מכנס ביד שנייה. שמע בקול הרב והלך לחפש עד שמצא מכנס שיתאים למידותיו. רק שהמכנס היה ארוך ב10 סנטימטרים. אמר לעצמו, לא נורא, אבקש מאחת מבנותיי שתקצר לי את המכנס שיתאים למידותיי. חזר לביתו וביקש את ביתו הגדולה, בבקשה ממך,
תקצרי 10 סנטימטר מהמכנס שיתאים למידותיי. אמרה לו ביתו, אבא, אני לא יכולה היום, אני מאוד עסוקה. בעזרת השם, מחר אטפל בזה. פנה לביתו השנייה, וגם היא התנצלה שכעת היא עוזרת לאמא להכין ארוחת ערב ולטפל באחיה הקטנים, ודחתה אותו למחר. ניסה האב את ביתו השלישית, וטענתה בפיה כי מתכוננת היא לטיול מחר, ולכן היא לא יכולה לעשות זאת כעת, והבטיחה שמחר היא תעשה זאת. כל אחת דחתה זאת למחר. לפנות בוקר התעוררה הבת הגדולה, מצפונה נקף אותה. אבא בסך הכל ביקש לקצר לו את המכנס, אני אפתיע אותו ואעשה זאת כעת. קמה ממיטתה, לקחה מספריים וקיצרה את המכנס ב10 סנטימטר וחזרה לישון. לאחר מספר דקות התעוררה הבת השנייה, גם לה נקיפות מצפון. קמה במהירות לפני שאביה התעורר וקיצרה אף היא את המכנס ב10 סנטימטר. לאחר מכן התעוררה הבת השלישית בבהלה ורצה לעשות את רצון אביה וקיצרה אף היא את מכנס אביה ב10 סנטימטרים. לבסוף המכנס הפך למכנס קצר. האב כל כך כעס, את מיטב כספי האחרון הוצאתי בשביל מכנס זה, ורק בגלל שדחיתן את המשימה למחר, דחייה זו היא שגמרה לי את המכנסיים. ללמדנו, מה שאתה יכול לעשות היום, אל תדחה למחר. הוא הדין גם לגבי מקום, וגם לגבי כל דבר בחיים. פעמים אדם אומר לעצמו, אם הייתי מתחתן עם האישה ההיא שם, אם הייתי גר שם, אם הייתי עובד שם, שם תהא קבורתכם, שם הקבורה של האדם, קבורה הקרויה שם. זהו מקום קבורתן של כל התקוות, של כל הציפיות, של כל העתיד המזהיר הנשקף לאדם. ילד הולך לבית הספר, המורה מסביר והילד חולם. מדוע הוא לא מקשיב? משום שהוא סבור ששום דבר לא בוער. כעת הוא יחלום ואחר כך הוא כבר יעבור על החומר. ישמע הסבר מחבר, שם הוא כבר ישיג את הכיתה. צריכים להכין שיעורי בית, אבל הילד משחק. מדוע? כי יש לו פנאי. רבע שעה לפני תחילת השיעור הוא יעתיק ממחברת של חבר. שם הוא כבר יספיק. יש להתכונן למבחן. הוא אינו יודע בין ימינו לשמאלו. לא נורא. כעת הוא יקשר, אולם במבחן הבא הוא כבר ידע. שם הוא יצליח. התעודה שקיבל הייתה גרועה? אל פחד. יש עוד מחצית. שם הוא ילמד היטב. כך הוא משתרך בשולי הכיתה לאורך כל הדרך. לא משום שהוא חסר כישורים, או משום שאינו יכול לתפוס את המקום הראוי לו, ולהימנות עם הראשונים. פשוט חבל לו להתאמץ. הרי עוד מעט הוא יפתח שלב חדש, ושם הוא כבר יראה את כוחו. כך הוא סוחב עד לחתונה. שם הוא יפתח דף חדש. אולי? וכך חולפים לו ימיו באפס מעש. תסמונת שם משולה לקו האופק. תמיד נראה, אך לעולם אינו מושג. אדם מקרטע משם לשם, מתסכול לתסכול, מאכזבה לאכזבה. השם הוא מקום קבורתן של האשליות, הסלע שאליו מתנפצות התקוות. המסקנה לא שם, אלא כאן ועכשיו. הסביר הרב לחתנים, אל תשלו את עצמכם במחשבה של שם ושם, וכמו כן, לא לדחות דברים למחר, כי התירוץ ששם יהיה יותר טוב, שם תהיה קבורתכם. יוצא איפה שכל דחייה, גם בזמן וגם במקום, זה קובר את האדם. זה מה שבא רבי יוסף ללמדנו. ביקש רבי יוסף מפני ביתו בעצרת, בחג השבועות, להכין לו עגלה משולשת. למה? כי מחג השבועות הוא למד לימוד גדול להיות תלמיד חכם, להיות רב יוסף, לא יוסף.
כי באמת לחג הסוכות יש חול המועד. חג הסוכות הוא 7 ימים. אם לא נטלת לולב היום, תיטול מחר. הוא הדין חג הפסח. 7 ימים תאכל מצות. אם לא אכלת מצה היום, תאכל מחר. אבל חג השבועות הוא יום אחד בודד. אין אפשרות לדחות למחר. אם לא תלמד היום, לא תלמד מחר. כי מחר זה כבר לא יהיה חג השבועות. אם לא תקבל היום את התורה, לא תוכל לקבל אותה במועד אחר. חג מתן תורה הוא יום אחד בלבד. אל תאמר לך שאפנה אשנה, שמא לא תיפנה. מזה למד רבי יוסף. אני חייב ללמוד היום, אני לא יכול לומר מחר. מחר יהיה לי טוב יותר, או שם יהיה לי טוב יותר. היום ורק היום, כי זה היום היחיד של מתן תורה. לכן אמר רבי יוסף, אם לא היום הדקגרים, אם לא היום היחיד הזה שגרם לי ללמוד, ולא לדחות זאת למחר. כמה יוסף יש בשוק? לא הייתי תלמיד חכם, לא הייתי רבי יוסף. הייתי עוד איזה יוסף אחד, או יוסלה מהשוק.